היום כולם למה חוזרים בתשובה? פעם היה מה לחפש ברחובות, רבותיי, היום אין מה לחפש. הכל כבר מכירים את הכל, יודעים הכל, אין מה לחדש, הכל איכסה כבר, הכל כבר, כאילו, די, די, כמה. עוד אלכוהול, עוד אקסל, עוד זה, עוד בירה, עוד סמים, נטף, שחלת, חלבנה, תיקוני הכתובת. עוד מועדון כזה, מועדון אחר, עוד פאבים, מאבים, מאבים, בלבולי מוח. עוד קטטה, פצצה להוא, זה חזר עם פנס, ההוא חזר עם פרוג'קטור, כל אחד. די, כאילו זה פסה, די, כבר. אנשים באים, בואי נתן משהו. באים לשיעור תורה, אתה רואה את האנשים. וואלה, וואלה, זה אמיתי, זה משהו שמלא אותי. אני לא יודע להסביר את זה, כבוד הרב, אני מרגיש שאני יכול לאכול ברזלים. מה אני הייתה, איש הפלדה, מה אתה אוכל? כן, יש משהו ממלא שלא הכרתי אותו פעם. כשמגיעים לתחתית, רבותיי, מתחילים לחפש, וזה כתוב מפורש בתורה. איך כתוב את זה כתוב בתורה? שם, אחרי כל הכללות בר מינן שהלכו על הסונים שלנו, שם כתוב, אם יהיה נידחך בקצה השמיים, משם יקבצך השם אלוקיך ומשם יקחך. אתה תגיע למקום הכי נמוך, שם דווקא, דווקא שם. איך כתוב שם? לא הפסוק הזה, כתוב, בצר לך ומצאוך כל הצרות האלה. מה קורה שם? אז מה קורה שם? אומרת התורה, ושבת עד אדוני אלוהיך ושמעת בקולו. אחרי שתגיע לכל הברכה, לכל הבלגן, לכל זה משם. אם יהיה נידחך בקצה השמיים, שם ככה, שם אתה מתחיל לעלות. הנמוך ביותר שם מתחיל לעלות. רבותיי, נפלנו, זה כבר כמעט 2,000 שנה אנחנו מונים לחורבן הבית, בעוונות הרבים. אין לאן לרדת יותר.